שלום כולם, כאן בועז פייל, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שלישי, ה-23 לחודש. היום הירח בבתולה במולות לנפטון סרס. אתם זוכרים על מה דיברנו אתמול? הירח המלא בבתולה, תובנות לגבי איך אנחנו צריכים לפעול ביותר יעילות בחיים שלנו, מה התפקיד שלנו בעצם ומהו תפקידם של אחרים בחיינו ומהו תפקידו של היקום, לא לנסות לקחת הכל על עצמנו. אז באמת האנרגיה הזאת קיימת גם היום, והיום זה יום שאנחנו פשוט צריכים קצת להתנתק ולהשאיר לאחרים לעשות את מה שהם צריכים לעשות, ואנחנו צריכים לעסוק בגינה שלנו ולטפח את הדברים שלנו, ובאמת לעבוד בתוך הספירה שלנו. יש 150 למרקורי בסביבות 2:30 בצהריים, שאומר שאנחנו נצטרך אולי לחשוב על רעיונות, התקשרויות, אנשים בסביבה שלנו שהגיע הזמן שאנחנו נותיר מאחור, שנתקדם קדימה. ואחרי זה יש מרובה לשבתאי בשעה 5:30 ומשולש לפלוטו ב6:30. שתי ההשפעות האלה ימשיכו איתנו לאורך היום, ואת שניהם אנחנו נרגיש, את שתיהן אנחנו נרגיש. המרובה לשבתאי יכול ליצור לנו איזשהו חוסר ביטחון או ספק ביכולות שלנו, ודווקא המשולש לפלוטו מביא לנו את האפשרות למצוא את הכוחות האלה בתוכנו, למצוא את הכוחות הפנימיים להמשיך הלאה. אז יש קצת התמודדות על הרקע הזה היום. בשעה 11:30 בלילה יש 150 לאורנוס. עוד פעם, לעזוב קצת מעצמנו, קצת מההקשרים החברתיים שלנו מאחור, כדי להתקדם הלאה בצורה חלקה יותר, לפנות מקום לדברים חדשים בחיים שלנו. זה יום, כמו שאמרתי, שאנחנו צריכים להתרכז בהליכה זהירה קדימה, לא להתרגש מאנשים מסביבנו, להרשות לעצמנו היום להעסיק את עצמנו לבד. לא כל יום חייב להיות יום חברתי ומלא אנשים מסביב. היום מותר לנו להיות בעולם שלנו. יש אנשים או קבוצות או התקשרויות, כמו שאמרתי, שאנחנו צריכים להשאיר מאחור. לפני שאנחנו מתקדמים קדימה, זה בעצם משהו שיעזור לנו להכניס יותר יעילות לתוך החיים שלנו, לתוך ההחלטות שלנו ולתוך העבודה שלנו. שיהיה לנו יום מוצלח וחיובי. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.